ארגז החול לכיתה א' הוא מעבר בין מחוויות חושיות או מוטוריות, מתחילים ככה במשחק, בתנועה, ועוברים לחוויות קוגניטיביות שכוללות עיבוד והפנמה של חומר. על הדברים שרצו לבדוק ולשים עליהם את הדגש, אנחנו נדבר עם לילך אילון, מטפלת ומאבחנת בשיטת אלבאום. אז שלום לילך, ברוכה הבאה לאסקימור, רעיונות עם מומחים בווידאו. היי שרון, מה שומעת? מצוין. אז לילך, באילו מקרים אנחנו צריכים בכלל להכין ילד לכיתה א'? כל ילד זקוק להכנה? הוא לא יכול סתם לעבור מהגן לבית הספר? בטח שהוא יכול. רוב הילדים מגיעים לכיתה א' שלים, פחות או יותר. הם שונים לתהליך ההסתגלות לבית הספר, הבשלות המוטורית, הקוגניטיבית, אמורה בסביבות גיל 6-7 להיות כבר מוכנה, אבל בהרבה מקרים יש פער בין המוכנות של הילד לדרישות של המערכת, במיוחד בבתי ספר קונבנציונליים, ועלולים לבצר קשיים בתחום הלימודי ובתחום הרגשי, ולכן לאיתור של מוקדי הקושי בגיל הגן יש חשיבות גדולה. ובאמצעות האיתור של המוקדים האלו אנחנו יכולים להפוך את החוויה של הילד לחוויה שהיא בונה ומעצימה. הכנה לכיתה לא מיועדת לילדים עם קשיים כאלו או אחרים. הרבה ילדים יכולים ליהנות, זה סוג של חיזוק. אז אם אנחנו באמת מחזקים את הילד, באיזה תחומים אנחנו צריכים לחזק אותו? מה חשוב שיהיה אצלו מחוזק ומלא ביטחון כשהוא מגיע לספסל הלימודים? תראי, זאת שאלה גדולה, מכיוון שיש המון מטפלים שמתעסקים בנושא, ויש מטפלים שמתעסקים בעניין של הכתיבה והקריאה והקוגניציה, יש מטפלים ששמים דגש על כישורים חברתיים. אני אישית, ושוב אני מדגישה, אני אישית בשיטת אלבאום שמה דגש על שני דברים, על בשלות מוטורית ועל בשלות רגשית. בשלות מוטורית, מכיוון שלמידה באה מהגוף, חשוב ביותר בשבילי השליטה של הילד במערך המוטוריקה של הגוף. יציבה נכונה, יכולת של חציית קו אמצע, מוטוריקה עדינה, תנועת מיד של העיניים, שיווי משקל, בידול, קשר עין יד, הבנת ימין ושמאל, תרגנות במרחב, כל אלה קשורים ומשפיעים על יכולת רכישת מיומנויות של קריאה וכתיבה, על יכולת ריכוז וזיכרון, ועל יכולת הקשבה, הפנמה, שליפה של חומר. אני מתמקדת בתרגול גופני, ואני מכינה את הילד פיזית ללמידה. הדבר השני שאני מתמקדת בו הוא בשלות רגשית וחברתית. זה אומר שאני רוצה שילד יהיה מסוגל לזהות רגשות בזמן אמת, להגיב אליהם ולהתמודד איתם בהתאם, להתמודד עם תסכול עקב חוסר הצלחה, כי בסוף הרבה פעמים מאתגר את המקום הזה, להתמודד רגשית עם קשיים בלי להיכנס למקומות של השפה הרגשית, לפתח ביטחון, להיות מסוגל ליצור קשרים חברתיים, למצוא את המקום שלו בקבוצה. אני חושבת שאלה הדברים הכי חשובים מבחינתי שצריך להכין מכיתה א', ולסיכום אני אגיד ששילוט זה גם דבר שמתפתח מעצמו. כמו שאני אומרת הרבה פעמים, לאור אז אי אפשר להגיד נו, ואי אפשר לזרז את התהליך יותר מדי. אנחנו לא רוצים לבטל את הילד במים רותחים, אבל בהחלט אנחנו יכולים לתת לו את החיזוק ואת התמיכה. צריך לזכור שיש ימים יותר טובים, יש ימים פחות טובים. חשוב לעשות לו גם את ההכנה הקוגניטיבית, לקחת לבית ספר, לפגוש את המורה, לראות את הכיתה, להכיר את החברים, כל זה יכול מאוד ללמוד לעשות. לילך אילון, אני מאוד מודה לך על הדברים האלו.